טכנוראש היא תחרות של יצירתיות. התחרות פתוחה לסטודנטים בטכניון ולתלמידי בתי הספר התיכוניים מכל רחבי הארץ. בכל תחרות מוצגת בפני המתחרים משימה הנדסית מאתגרת ומקורית. לביצוע המשימה נדרשים שליטה בחומר, כישרון הנדסי, תבונת כפיים, התמדה וכמובן יצירתיות. תכונות אלו הן מאבני היסוד של מצוינות בהנדסה, וטיפוחן מהווה אחת מהמטרות העיקריות של טכנוראש. התחרויות נולדו כדי להרחיק את הסטודנט מספרי הלימוד וממסך המחשב, לתת לו במה לביטוי יצירתי, תוך התמודדות עם אתגר התחרות, בעיות הנדסיות מורכבות באווירת כיף. ניביה דורבן, זכרו לברכה. מה קדם למה? הביצה, התרנגולת או הביצה קופטר? ניביה הגה, יזם וארגן את תחרויות טכנוראש 1, הביצה קופטר, וטכנוראש 2, הנרמוביל. כשהתגייס לצה"ל לאחר סיום לימודיו, הוא הביע תקווה שהדרך שהתווה תימשך, והתחרות תהפוך למסורת בטכניון. עתה, כאשר ניביה כבר לא איתנו, חלומו מתגשם, ודרכו מוצאת המשך. במסגרת חגיגות ה-80 של הטכניון, התקבלה החלטה לחדש את תחרויות טכנוראש למסדן ולהופכן למסורת אמיתית של הטכניון, לזכרו של ניביה דורבן. לפני חודשיים הוצאתי לסטודנטים את האתגר לתכנן מכשיר שיוריד מגג המדו ביצה לא מבושלת בשלושה תנאים. הראשון, הביצה צריכה להגיע למטה שלמה. ב', מצבה הסופי מחייב מגע ישיר בין הביצה לקרקע. וג', כל זה צריך להתבצע בזמן מינימלי. התחרות השנייה, הנרמוביל, התקיימה בשנת 1999. המשימה הייתה לתכנן מרכב אשר יגיע לקו הגמר בזמן מינימלי, ויונע בעזרת מקור אנרגיה יחיד וחלש יחסית, 2 נרות דולקים. בולהיט היא השלישית בסדרה של תחרויות טכנוראש, והראשונה לזכרו של ניביה דורבן, זכרו לברכה, יוזם התחרות. המשימה, ללכוד ביצה תלויה ולהנחיתה בשלמותה לקרקע בקרבה מקסימלית למטרה. בתחרות השתתפו 24 צוותים, 22 צוותי סטודנטים בטכניון ו2 צוותי תלמידי תיכון. קהל של כ3,000 אנשים צפו בתחרות, כ10 צוותי תקשורת ליוו את התחרות. יפה מאוד! הכל הולך כמתוכנן! באפריל 2005 התקיימה בטכניון תחרות טכנוראש 4, הפסיכולוגיה. המשימה הוקדשה לחג הפסח, לצאת ממצרים, לחצות את ים סוף, למזוג כוס יין ולהניחה על שולחן פסח בארץ ישראל. הקריטריון העיקרי לניצחון, כמות היין בכוס. 20 צוותים עברו את חצי הגמר והשתתפו בגמר. 6 הצליחו לעמוד בכל התנאים. 5 קיבלו פרסים. קהל של כ-2,500 איש צפו בתחרות. כ5 צוותי תקשורת ליוו את התחרות. תחרות טכנוראש הפכה כבר למסורת המושכת קהל רב ומגוון. התחרות מתוקשרת היטב על ידי כל כלי התקשורת הכתובה והמצולמת. לטכנוראש אין כל מטרה רווחית, והיא ממומנת על ידי תרומתו האדיבה של דוקטור רוברט שילמן, הידוע בכינויו דוקטור בוב, וחסויות שונות המתחלפות בהתאם לאופי התחרות.